הזה, פרויקט גיל לעד, שנוצר על ידי עורכת הדין גלית סנה-לוריה, מבית לשתף עצמנו, מכינה להורים, ואחוות תורה בהובלת הרב דוד לייבל, שנתן את ברכתו לפרויקט. מסוג הדברים שעוזרים לי אישית להיות אופטימית, שיש סיכוי לעתיד טוב יותר משותף במקום הזה. שלום לך, עורכת הדין גלית סנה-לוריה. שלום רב. שלום, שלום. אז הפרויקט הזה בעצם קם מתוך הבנה שקיבלה חיזוק משמעותי במלחמה הנוכחית של הצורך בהירתמות של כולם, חרדים וחילונים כאחד, לעשייה ונתינה והתנדבות, מתוך השאיפה גם לייצר תחושת שייכות וחיבורים בין אישיים שיהוו בסיס לאחדות בעם ושילוב כוחות גם לאחר המלחמה. אז אולי בואי ניקח רגע צעד אחורה לפני השבעה באוקטובר לעשייה שלך לטובת החיבור הזה עוד קודם. אני נובעת מתוך עולמות של גישור, אני עוסקת בגישור ובהכשרת מגשרים כבר למעלה מ-25 שנה, מתוך אמונה שניתן באמצעות חשיבה משותפת, עשייה משותפת, הידברות, בנייה של שיתופי פעולה, יצירת משמעות משותפת והגעה לפתרונות. הקרע שנוצר בעם בחודשים האחרונים לפני ה-6 באוקטובר מאוד כאב, לא שהוא לא היה מוצדק, יש הרבה נושאים שבמחלוקת, אבל השאלה היא איך מטפלים במחלוקות. והפרויקט הזה, גיל לעד, למען צוריית חברתית, נולד באמת לאחר השבעה באוקטובר, מתוך הבנה שכעת צריך לשנס מותניים ולרתום את כל הרבדים והמגזרים בעם למען עשייה משותפת. ומתוך החשיבה של עבודה משותפת, אפשר גם לפתור את הדברים שבמחלוקת. קודם כל, לייצר שיח, הקשבה, פעולה משותפת, נתינה משותפת. מה שאתם רואים כאן בצד זה ימי חקלאות שיזמנו, קראנו לחרדים לבוא איתנו לימי חקלאות, לעזור לחקלאים, יצרנו קשר עם גוף שברשות הרב לייבל, שנקרא אחוות תורה. אחוות תורה זה גוף שמאגד למעלה מ-50 קהילות של חרדים, ומקדם תרבות של לימוד תורה ביחד עם עבודה. הגוף שאנחנו עובדים מטעמו זה גוף שנקרא בית לשתף עצמנו, לשתף עצמנו עם מכינה של הורים, כפי שאמרת קודם, ברוח המכינות הקדם צבאיות, אנשים שהם סקרנים ואכפתים ורוצים לתרום למען בניין העם והארץ. שני הגופים האלה חברו יחד תחת הפרויקט שיזמתי, גיל לעד למען צוריית חברתית, כדי לצאת ולעזור ביחד בחקלאות לחקלאים הזקוקים, ואנחנו עוד חושבים להמשיך לעזור בפרויקטים נוספים בהמשך גם. כן, על כמה אנשים מדובר? כמה משתתפים בגיל לעד? אנחנו בבית לשתף עצמנו, אנחנו קהילה של כ-50 איש מטעם בית לשתף עצמנו, ובקהילות החרדיות, הרב לייבל הוא ראש של רשת קהילות שנקראת אחוות תורה, שיש שם למעלה מ-50 קהילות. עד עכשיו יצאנו לימי קטיף 17 קבוצות שונות, שבאו והתייצבו ועזרו. את ימי הקטיף ניהלנו באופן כזה שבהתחלה הכירו את החקלאי, לייצר משמעות לחשיבות שלהם בעבודה הזו. עבדנו ביחד, התחלנו להכיר אחד השני תוך כדי עבודה, התחברנו, ובסוף כל יום קטיף כזה יצרנו מעגלי שיח. במעגלי השיח יצרנו היכרות ושאלנו את השאלה, לאן אנחנו רוצים להוביל את העם הזה קדימה. התקבלו תשובות מעניינות? מאוד, מאוד. קודם כל, מה שהרגשנו, זה שרב המשותף עלינו מהמפריד, היו נשים חרדיות שבאו ואמרו לנו, זו פעם ראשונה שבכלל מושיטים לנו יד ורוצים להכיר אותנו, היו אנשים שבאו וסיפרו כמה התחושת השנאה שהם חוו בהליכתם ברחוב גרמה להם אינחת. הרגשנו כמה כולנו רוצים להיות בנתינה, בדיוק אנחנו היינו בשבת כרגע, שבת פרשת תרומה, והרב דיבר על זה שתרומה באה ממילה גם של התרוממות, כמה תרומה נותנת התרוממות רוח. הרגשנו כמה יש משותף בין את הקהילות. את מרגישה שיש קשב בציבור החרדי לקונספט הזה של להתערבב, של להכיר, של בעצם להיפתח לאוכלוסייה הכללית? אני אתערף ענה על השאלה, אבל מה שאתם רואים בצד שמאל זה ערב שעשינו לפני שבועיים, לכבוד ט"ו בשבט, קראנו לערב הזה ונתתה. ונתת הקשרים בלבבות, הזמנו פה נשים שהיו בפרויקט שלנו בקטיף, נשים חרדיות ונשים חילוניות ביחד, זה באמת שאלה גדולה, האם הם
רוצים להיפתח או לא, אבל אנחנו כן רואים שיש רצון, אנחנו קוראים לזה אחדות, אבל לא מתוך אחידות. כלומר, בכל השיחות שלנו, גם עם הרב לייבל, ברור הרצון של החרדים לשמר את המהות שלהם. כולנו רוצים, כל אחד מאיתנו כאינדיבידואל רוצה לשמר את הייחוד ואת המהות. כן, אבל את מרגישה שיש לזה קשב משמעותי, זאת אומרת, מבחינת המסות, הכמות בציבור של אנשים שקשובים, הפריסה של הנרטיב הזה בציבור. תראו, יש עוד מסע מאוד ארוך. אני יודעת שבאחוות תורה, דיברתי רבות עם המובילים שם, הם ממש מבינים שזה מסע שיקח הרבה שנים. זה דבר שצריך לגבות אותו במערכות חינוך תומכות ולא מנדות אנשים שמתגייסים. זה דבר שדורש ליווי של מנטורינג, שיתופי פעולה, ותוך הבנה שלהם שאין להם ממה לחשוב, שאיננו רוצים חס וחלילה להוציא אף אדם. איזה תגובות את באמת, איזה תגובות את או הרב דוד לייבל מקבלים על המיזמים שלכם? אני יודעת שהרב לייבל הוא ממש נחשון בדרך החשיבה שלו לקדם גם גיוס במגזר החרדי. ולימודי ליבה. אני יודעת שהוא דיבר על זה וגם נפגשנו כן. איתו בשביל לחשוב ביחד על הדברים האלה. ואנחנו מבינים שהדרך עוד ארוכה, צריך לקדם גם גיוס בשיתוף פעולה עם הצבא, צריך לקדם מסלולים של שירות לאומי, מסלולים של התנדבות חברתית, שהיא חובה או כזו או אחרת, וגם לאפשר למצטיינים להמשיך את הלימוד, כדי להמשיך את הקידום הרוח היהודית, שהיא דבר שהוא מאוד מהותי עבורם ועבור כלל עם ישראל. אבל אני מאמינה שבאמצעות החשיבה הזו, איך לתת מענה לצרכים האמיתיים, נבין שגם לומדי הישיבות, לא כולם הם כאלה שמעוניינים בנשמתם להמשיך וללמוד 24/7, יכול להיות שפה אנחנו כן. ניתן להם אפשרות לבטא את עצמם בצורה מיטיבה, לא באמצעות המשך לימוד, אבל כן באמצעות כן. תרומה לעם בדרכים אחרות. כן, תורה ועבודה, הולכים ביחד. לימוד תורה בחלק בשעות היום, ולא בכולו, וכך אפשר יהיה אולי למזג את העולמות של הנתינה, בלי הכעסים המטענים שאנחנו כרגע חווים בעוצמה. כן. העמותה שאת חברה בה, לשתף עצמנו, השם עצמו הוא חלק מהקונספט, אני מבינה. לגמרי. אני אספר כמה מילים. זה גוף שהוקם על ידי אלם במיל, שרון ורדי וסילבנה ורדי, עובד איתם גל אמיר קופרמן. הם ברוח המכינות הקדם צבאיות בנו תוכנית מדהימה לאנשים עסוקים, סקרנים, אכפתיים. התוכנית הזאת אנחנו לומדים שנה שלמה, לימודים מלאים, פעם בשבוע לימודי העם והארץ. ולאחר השנה הראשונה אנחנו מתכנסים פעם בחודש גם ללימוד וגם לבנייה של פרויקטים חברתיים בבניין העם והארץ, והפרויקט הזה גלעד למען סולידריות חברתית הוא אחד הפרויקטים של התוכנית היפהפייה הזו. כן, אני מבינה שהפרויקט הוקם בהשראת דמותו של גלעד סנלוריה, שהוא בנך בעצם, את רוצה נכון. לספר על זה, כן. גלעד שלנו היה אדם עם נשמה יתרה ששאף לעשיית טוב ולקידום סולידריות חברתית. הנושא של היהדות והעמקה בשורשי היהדות כשורש נשמה שמחבר בין כולנו כאן היה מהאושיות של חשיבתו. הוא גם אהב מאוד את התרבות היהודית, התחבר לכל פלגי הספרות והנשמה של הרוח מאחורי העולם של היהדות, למרות שהוא היה סיים הנדסת חשמל בטכניון, כך שהיה רב מימדי גלעד שלנו. כן. אז אנחנו בהחלט מרגישים שההשראה שלו מקדמת את הפרויקט הזה ומנחילה את ערכיו לחברה. כן, נשמע שהוא היה בן אדם מאוד מיוחד. מאוד. את אופטימית, גלית, שאנחנו הולכים לכיוון טוב בחברה הישראלית?
אני אדם אופטימי במהותי, זאת אומרת, אני לא הייתי אופטימית, לא הייתי עוסקת בתחום הזה של הגישור והישוב ומחלוקות. אני מאמינה שהמהות שלנו כאנשים, במהות אנחנו רוצים לעשות טוב ולהתחבר, אבל גם פולמוס ודעות שונות זה חלק מהשורש היהודי שלנו, ואנחנו צריכים לדעת להתמודד עם הפולמוסים והדעות השונות וריבוי דעות, זה יכול רק להצמיח אותנו, ככל שאנחנו נדע לנהל את זה נכון, ולקדם את הדברים שמשותף, ורב המשותף עלינו על המפריד, ושזה יהיה האור שינחה אותנו, גם בשיח הזה על השיתוף בנטל, שהוא שיח מהותי שהגיע שעתו וזמנו, ליישב אותו, ושכולנו ביחד פה נרתם להגנה על המדינה המופלאה שיש לנו. עורכת הדין גלית לוריה, תודה רבה על מה שאת עושה, בהחלט מסוג הדברים שמאפשרים לנו להיות אופטימיים, שיש סיכוי לעתיד טוב ביחד. תודה לך.